רעידת אדמה אתם רוצים? אני שואל שאלה אחת, שאתה רעידת אדמה, ירד על מפרד. כתוב, אתם רוצים שאני אראה לכם? מה אראה לכם? יש אש? לא, יצחק רבין הרצח. יצחק רבין הרצח. אני מצאתי את זה במחשב קליטי. כן? ממש יצחק רבין הרצח. אז אני, אז אני... יש אש ברבין המחשב. זה מכירים. כן. אז אני... מצאתי משהו קלאסי בשביל שלום. אני איתו, אני איתו. למה? הוא רוצה בפשט, בלי רמז. בפשט. תקשיבו טוב. איזה פרשה הייתה? לך לך. עכשיו, פרק י"ג. אתה רוצה לבוא לפה? לראות את זה. אתה אומר לשתוע לבדוק. לא, בסדר. י"ג. פרק י"ג, פסוק זן. פסוק זן. פסוק זן. ספר פרשית. פרשת לך לך. פרק י"ג, פסוק זן. עכשיו שימו לב שזה מדבר, כמו שאמרתי, מאותו עניין. עכשיו אני מקריא לכם את הטעים האלה שאני רוצה להגיד. ויהי ריב בין רועה מקנה אברהם ובין רועה מקנה לוט, והכנעני והפריזי אז יושב בארץ. ויאמר אברהם אל לוט, אל נא תהי מריבה ביני וביניך ובין רועי ובין רועיך, כי אנשים אחים אנחנו. הלא כל הארץ לפניך, יפרדנה מעלי, אם השמאל באמינה, ואם הימין באשמאלה. מה היה בכיכר באותו יום? השמאל והימינה, השמאל והימין. ונבחר לו לוט את כל כיכר הירדן. כי כולם משכן, נשחט השם את סדום ואת עמורה וכו'. זה הפרשה הקטנה שמדברת על הריב בין רועה מקנה אברהם ובין רועה מקנה לוט. זה מדבר על כיכר, על חלוקת הארץ ועל שמאל וימין. דרך אגב, הפסוק ויהי ריב בין רועה מקנה אברהם, עכשיו אנחנו קוראים ככה, שימו לב, וי, זה הפשט אני קורא, כל הפסוק כמו שהוא כתוב, רק אני מפריד את המילים בסדר אחר, כן? וי הירי דרבין עמיר קנה. ככה כתוב בפורש בפסוק. עוד פעם. ויהי ריב בין רועה מקנה אברהם, וי הירי דרבין עמיר קנה. עכשיו, פרק י"ג, יריות גימל, לך לך, פסוק זן מוצא שבת. הנה בפשט, בפרשת השבוע. וכל פרשה מרמזת על אירועי השבוע. איך זה יכול להיות? זה לא רמז, זה פשט. אז אמיר היה חובה עליו לרצוח אותו, כאילו, לא, לא, התורה יודעת פשוט מראש. התורה לא קובעת. אבל היא יודעת, היא אומרת מראש דברים. הנביא אומר דברים. אתה לא יודע אם הנביא התכוון אליך או לא. שיקרה, אז תדע. כי אם שאתה לא נביא, אתה לא יכול לדעת מראש, אתה. הנביא ידע מה הוא אמר. אתה לאחר מעשה תוכל לדעת. אבל התורה נכתבה ודאי לא אתמול ולא לפני שבוע, היא נכתבה לפני שנה. והאירוע היה באותו שבוע, וגם כל שבוע זה ככה.